עכשיו, בוא נדבר על הכבוד אחת שווה שתיים. יש דברים שמחויבים מצד ההגדרה, יש דברים שמחויבים מצד החושים. בוא נדבר מצד ההגדרה. אם אנחנו מגדירים שזה אחד, ונגדיר שזה אחד, ונגדיר שזה שתיים. האם זה וזה שתיים? כן. מצד ההגדרה. כן. עכשיו אני אשאל עוד פעם, האם אתה יכול להוכיח, עכשיו תסתכלו טוב טוב. טוב טוב, תראו. אמרנו שזה אחד, אמרנו שזה אחד, אמרנו שזה שתיים, אוקיי? עכשיו בוא נגיד שאני מוסיף פה עוד משהו, שלוש. נגיד שיש לי שלוש, בסדר? עכשיו, האם אתה יכול להוכיח שאחד ועוד אחד שווה שתיים ולא שלוש? עוד פעם, איך אתה יכול להוכיח שאחד ועוד אחד שווה שתיים ולא שלוש? עכשיו, אתה יכול להגיד, זה מצד ההגדרה, נכון? אתה יכול להגיד, זה אותה הגדרה, נכון? ויש פה עוד הנחת יסוד נסתרת, מה? אני גם רואה את זה מצד הראייה. לא, בהנחה שיש לך באמת אחד ושתיים. בהנחה שיש פה אחד, ויש פה אחד, ולשתיהם ביחד קוראים שתיים. האם אתה יכול להוכיח שאחד ועוד אחד לא שווה שלוש? לא, כי אתה לא יכול להוכיח... אם נגיד אתה מסתכל על אחד, אוקיי? אם אתה אומר הוא קיים, אז הוא קיים. אם הוא לא קיים, אז הוא לא קיים. נכון, בהנחה שהוא קיים. אבל אם אתה אומר שיש לי אחד... אני מניח שיש פה אחד, ומניח שיש פה עוד אחד. אבל לא הנחת שאין פה עוד אחד. לא, בוא נניח שגם אין פה עוד אחד. אין בעיה, נניח שגם אין פה עוד אחד. הבנתי, הוא אומר, אבל אין הוכחה שאין פה עוד אחד. הוא לא אומר, אבל אין הוכחה שאין פה עוד אחד, אוקיי? אבל אף על פי כן, אם יש לך הוכחה שאחד ועוד אחד שווה שתיים, בואו נקצר לכם את הסיפור. אני כבר מתקדם לתשובה, ואז תבינו משהו מעניין. אתה זוכר את הסיפור? איזה עוד דבר אתה צריך כדי להוכיח שאחד ועוד אחד שווה שתיים ולא שלוש? נדמה לי שאת השלילה שזה לא שלוש. את השלילה של הגדרה. נכון, בוא אני אסביר, תסתכלו. אחד ועוד אחד שווה שתיים. אם אני מגדיר שזה אחד, ואני מגדיר שזה אחד, ואני מגדיר שלזה קוראים שתיים, מכך אני יכול להוכיח שאחד ועוד אחד שווה שתיים. אבל... אני לא יכול להוכיח מכך שאחד ועוד אחד לא שווה שלוש. כדי להוכיח שאחד ועוד אחד לא שווה שלוש, עכשיו בהנחה שיש לי פה רק את שתי אלה, עדיין אני לא יכול להוכיח שאחד ועוד אחד לא שווה שלוש. למה? כי בשביל להגיד אחד ועוד אחד שווה שתיים ולא שלוש, אתה גם צריך להניח שיש הבדל בין שתיים לשלוש. אתה צריך להניח לשם, כי אם נאמר שאין הבדל בין שתיים לשלוש, אז אחד ועוד אחד שווה גם שתיים, אבל אולי אחד ועוד אחד שווה שתיים וגם שלוש וגם ארבע וגם חמש. זאת אומרת, כשאתה אומר אחד ועוד אחד שווה שתיים ולא שלוש, אתה לא רק מניח שאחד ועוד אחד שווה שתיים, אתה גם מניח ששתיים זה לא שלוש ולא ארבע ולא זה ולא זה. אחד ועוד אחד שווה אחד. זה יותר מסובך, כי זה כאילו מצד ההגדרה, אתה יכול להגיד, אוקיי, אם הוא אחד הוא לא שתיים, או אם הוא אחד הוא לא שלוש. השאלה אם אתה מגדיר אותו לא נכון, השאלה אם אתה לא נכון. אתה יכול להגיד שלזה קוראים שתיים, אתה אומר לזה קוראים אחד, בוא תחשוב בהיגיון, לזה קוראים אחד ולא שתיים. אבל אתה יכול להגיד לזה קוראים שתיים וגם שלוש. אתה מבין את ההבדל? לא אמרתי שהשתיים מייצג שלוש, אמרתי שלזה קוראים גם שתיים וגם שלוש. מה שאני בא להגיד עוד פעם, שקשורים לך אחד ועוד אחד שווה שתיים, יש לך במוח כמה פעולות, דבר ראשון אתה מניח שזה אחד, אתה מניח שוועוד זה תוספת נגיד, אבל אחד ההנחות הנסתרות ששתיים לא שווה שלוש. כאילו ששתיים שווה שתיים ורק שתיים. אז מה זה אומר? כלום, שתהיה מודע לזה, שתהיה מודע לזה, שכשהמוח שלך אומר אפילו פעולה פשוטה, אחד ועוד אחד שווה שתיים, הוא מניח שלזה קוראים אחד, שאחד ועוד אחד שווה שתיים, ושגם שתיים זה לא שלוש ולא ארבע ולא חמש. יש פה עוד הנחה שאתה גם, כי יש אחד ועוד אחד שווה שתיים, ואחד ועוד אחד שווה רק שתיים. בשביל להגיד שהוא לא שווה שלוש, אתה בעצם צריך להוכיח שהוא שווה רק שתיים. ובשביל להוכיח שהוא שווה רק שתיים, ולא משהו אחר, אתה צריך להוכיח ששתיים לא שווה שלוש. יש פה עוד הנחה, אני אומר, יש אחד ועוד אחד שווה שתיים, ויש אחד ועוד אחד שווה רק שתיים. ובשביל להגיד שהוא שווה רק שתיים, אתה בעצם צריך להניח גם כן ששתיים זה רק שתיים, ששתיים זה לא כל מספר אחר. במשחק עוד פעם הרד והגם. כן. איך זה יכול להיות כל מספר אחר? זה לא ברור. איך זה יכול להיות כל מספר אחר? איך זה יכול להיות שזה לא... תקשיב.
נניח שלזה קוראים אחד, נניח שלזה קוראים אחד, נניח שלזה קוראים שתיים, האם אתה יכול להוכיח לי שזה ועוד זה לא שווה שלוש? אתה יכול להוכיח לי שזה ועוד זה שווה שתיים, זאת אומרת, אם זה מוגדר כאחד, וזה מוגדר כאחד, וזה מוגדר כשתיים, אז זה ועוד זה שווה שתיים, זה אתה יכול להוכיח, אבל אתה לא יכול להוכיח שהוא לא שווה שלוש. בשביל להוכיח שהוא לא שווה שלוש, אתה גם צריך להניח שלזה לא קוראים שלוש. אתה יכול להוכיח שזה שווה שתיים, אתה לא יכול להוכיח שזה לא שווה שלוש, כי כדי להגיד שזה לא שווה שלוש, צריך להניח עוד הנחת יסוד. צריך להניח שזה זה שתיים ולא שלוש. ואז אתה יכול להוכיח שזה ועוד זה שווה שתיים ולא שלוש. אבל זה בהנחה שיש הבדל בין שתיים לשלוש. אני אעשה לך את זה יותר מתוחכם. תראה, אחד, תראו, אחד, אצבע, ועוד אצבע, תראו, זה אצבע אחת, עוד אצבע, שתי אצבעות, בסדר? עכשיו, בוא נניח שאני אומר ככה, נגדיר שזה אחד, נגדיר שזה אחד, נגדיר שזה אחד, בסדר? עכשיו, נגדיר שלזה קוראים שתיים, נגדיר שלזה קוראים שלוש. הגדרנו, האם ייקח מחויב שזה ועוד זה לא שווה שלוש? עוד פעם, נגדיר שזה שווה אחד. נגדיר שזה שווה אחד. נגדיר שזה אחד, נגדיר שזה אחד, בסדר? נגדיר שזה שתיים, נגדיר שזה שלוש. האם מחויב שזה ועוד זה לא שווה שלוש? למה לא? איזה עוד הגדרה חסרה לנו כדי להוכיח שזה שתיים ולא שלוש? אוקיי, האם אני יכול להוכיח... נכון, כי אתה צריך להגדיר שזה לא שווה לזה. אם לא הגדרת, נקטע, זה כאילו ברוך, אבל אתה צריך לשים לב שהברוך הוא גם שם. כי אם נאמר שזה ושזה וזה זה אותו דבר, אז ממילא יכול להיות שזה ועוד זה שווה שלוש. אתה יש פה עוד הנחת, המוח שלך מניח עוד הנחה. אחד, אחד, שתיים, ועוד אחד, שלוש. עכשיו, מכך אתה יכול להוכיח שזה ועוד זה שווה שתיים, אבל אתה לא יכול להוכיח שזה לא שווה שלוש. כדי להוכיח שאתה אומר, רגע, אבל זה שווה שלוש. לא, לא, אבל יש לך הוכחה שזה לא שווה לזה? לא, אבל... מה שאני בא להגיד, שאתה צריך עוד הנחת יסוד. רגע, אבל מה עם חוש הראייה? הוא לא נכנס פה שהוא... לא, בהנחה שחוש הראייה נכון, מבחינת ההגדרות, אם נגדיר שישות אחת וישות אחת שווה שתיים, האם זה אומר, וישות אחת וישות אחת וישות אחת שווה שלוש, האם זו הוכחה שאחד ועוד אחד שווה שתיים ולא שלוש? תשובה, תלוי אם אתה גם מניח שיש הבדל בין שתיים לשלוש. מה קורה לחוש הראייה? הוא הולך אחרי השכל. תתעלם לך מחוש הראייה. בוא נסתכל בצורה מופשטת. בלי כן, נגיד שאתה לא רואה. בהנחה שאתה מאמין לראייה, או בהנחה שאין משמעות לראייה כרגע. גם בכל מקרה הולכת אחרי מה שאתה מניח ומגדיר. לגבי, אם הגדלתי את השלוש, אז כבר אמרתי ששלוש זה לא שתיים. אומר לי שאני אומר אחד ועוד אחד, זה יכול להיות רק שתיים ולא שלוש. כי אמרתי ששלוש זה לא שתיים. בהנחה שאתה מבין שאמרת את זה, אז נכון. אבל אם אתה לא... אבל שאני אומר שלוש. כשאני אומר שלוש, מה אני אומר? אני לא אומר שזה לא שתיים? זה, אז תהיה מודע שאתה אומר אני... לא, אני אומר, קבלנו אחד, נכון? זה אחד? שנייה, אני רוצה להבין. אוקיי, אני מסביר לך. לא, אבל... שנייה. כן. קבלנו שזה אחד, נכון? רגע, למה שנייה? אני כבר נותן לך את התשובה, תקשיב. אני מסביר לך. לא, כי נאמר פה, שנייה. אתה אמרת, אחרי שהגדלת 1, 2, 3, עדיין שאתה עוסק בשאלה אם 1 ועוד 1 זה 3, 2 ולא 3. למה אתה מסתבך? אני בא להגיד דבר פשוט, שכשאתה אומר על משהו, שאתה צריך להבין שכשאתה אומר זה שווה 2 וזה שווה 3, תבין שיש לך עוד הנחת יסוד, שזה לא שווה לזה. זה כל מה שאמרתי. תהיה מודע שיש פה עוד הנחת יסוד. תהיה מודע לכך שאתה מניח פה עוד הנחת יסוד שזה לא שווה לזה, זה רק תהיה מודע לכך. בהנחה שהיא לא הייתה קיימת, אז אתה לא יכול להוכיח שזה לא שווה שלוש, זה הכל. מה אתה רוצה לשאול? אני רוצה לראות אם אני הבנתי או לא. אני לא בטוח שהבנתי. אז תגיד מה הבנת אותי. מה שקודם הבנתי או מה שעכשיו הבנתי? מה שהבנת עכשיו.